וממשיך רבנו בעל הסולם ואומר, גם נתבהר שאותם בחינות האוביות שבבחינה ד' נכללות ובאות במסך ומתחברות במידת הקושיות שבו. זאת אומרת, למדנו ביומיים האחרונים שבמלכות יש בחינות של רצון לקבל, והיא צריכה לעשות את העבודה שנקראת עבודת המסכים או זיווג דהקאה 5 פעמים על כל אחד ואחד מסוגי הרצון לקבל. אז עכשיו התחלנו לראות את הסרטוטים אתמול. אפשר לראות את סרטוט מספר 9. ואני קורא, אנחנו נסתכל בטקסט ונסתכל בסרטוט. ולפיכך נבחנים במסך מינים של זיווגים דהקאה על פי שיעורי אוביות שבו. שזיווג דהקאה על מסך שלם מכל בחינות האוביות מעלה אור חוזר המספיק להלביש 10 ספירות כולם, דהיינו עד קומת כתר. זה מסרטוט מספר 9, הטור הימני. זאת אומרת, אם יש מסך על האוביות הכי גדולה, אוביות של בחינה ד', אז זה קושי מאוד מאוד גדול. צריך מסך גדול, מסך עבה. ממילא יוצא אור חוזר גדול, שמלביש עד הקומה הכי גבוהה, קומת כתר. זאת אומרת, מתגלה רצון להשפיע ואהבת השם כל כך גדולים, שזה מלביש עד קומת כתר. עכשיו, למה אומר זיווג דהקאה על מסך שלם מכל בחינות האוביות? התשובה היא, כי אם הנברא יכול לעשות מסך על אוביות של בחינה ד', אז בטח הוא יכול לעשות מסך על ג' ב' א' ושורש, כי הם יותר קטנים מד'. אז נבחן שבטור הימני כלולים כל 5 הבחינות. הלאה, הטור השני, זיווג דהקאה על מסך החסר מאוביות בבחינה ד', כלומר, אין כוח לנברא לעשות מסך על הרצון לקבל המקסימלי, שהוא הרצון לקבל של המלכות, אלא רק על אוביות של בחינה ג', שהוא הרצון לקבל של תפארת. אז אנחנו רואים האוביות היא יותר קטנה, מסך גם יותר קטן, כי לא צריך להפעיל מסך כל כך גדול על אוביות יותר קטנה. תמיד המסך יהיה בהתאם לאוביות. ואז האור חוזר הוא גם יותר קטן, רצון להשפיע יותר קטן, וגילוי השם יתברך הוא יותר קטן ונקרא קומת חוכמה או אור החיה. אז שימו לב, הדברים הללו, חוכמת הקבלה הייתי מגדיר אותה בתור אלגברה של מצבי הנפש. למעשה מדובר פה הכל על מצבי נפש. בשפה חסידית הייתי אומר עבודת השם. שפה חיצונית מצבי הנפש. ואם אין בו אלא אוביות דבחינה ב', הנה אור חוזר שלו קטן יותר, ואינו מספיק להלביש 10 ספירות רק עד קומת בינה, וחסר מכתר חוכמה.
אז זה הטור השלישי. תרשמו 1, 2, 3. זאת אומרת, אוביות יותר קטנה, מסך יותר דק, יותר קטן וכו'. ואם אין בו אלא, כן, אז כבר יש לו רק אור הבינה, אור הנשמה, וחסר מכתר חוכמה. כבר אין לו התגלות אלוקות שנקרא כתר וחוכמה, שזה יחידה וחיה. ואם אין בו אלא אוביות בבחינה א', הנה האור חוזר שלו מוקטן יותר. זאת אומרת, אם הוא יכול לעשות מסך רק על אוביות של בחינה א', שהיא האוביות של חוכמה, אוביות מאוד קטנה, אז ממילא גם המסך קטן והאור חוזר קטן, מספיק להלביש רק עד לקומת תפארת, שזה רוח, וחסר מכתר חוכמה בינה. ואם הוא חסר גם מאוביות בבחינה א', ולא נשאר בו אלא אוביות בבחינת שורש, זאת אומרת, האוביות הקטנה ביותר, שהיא אוביות של הכתר בלבד, הנה ההכאה שלו קלושה מאוד. העבודה כאן מאוד מאוד קטנה. מסך מאוד דק. מספיק להלביש רק לקומת מלכות בלבדה, וחסר מתי צפירות הראשונות, שהם כתר, חוכמה, בינה ותפארת. לפום צער האגרא. לפי גודל הצער, כך גודל השכר. הצער מתבטא במסך. הקושי להתגבר על הרצון לקבל, על היצרים, על התאוות. והשכר הוא האור חוזר, שהוא רצון להשפיע ואהבת הבורא, ולפי גודל זה מתגלה השם יתברך.